היית רוצה ככה לסיום המסע הזה? למצוא קרובים זה א' וב', אני אמרתי לך שאני רוצה להחליף את השם. בתעודת זהות, אני רוצה בסוגריים לכתוב, איזבלה, בלפר. תאמיני לא, אבל מצאנו לך שני בני דודים. אני לא מאמינה. אני לא מאמינה. משפחת דור. שלום. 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 חניתה? אני חניתה. שלום. אני לא עונק. נעים מאוד. אני דומה למישהו שאתה מכיר? לאן? לאם קצת? אני מיכאל. שלום. שלום. אני לא יודע למי את דומה. עכשיו תשמע, אנחנו נמצאים אצל משפחת דור, שמסתבר שהם בני דודים שניים מדרגה שנייה, ואת מר ליאון מנדל נמצא פה. הוא בן דוד דרגה שלישית שלי. לא יודעת בן כמה הוא. הוא שואל בן כמה אתה. 85. אתה תראה אותו ואתה לא תאמין. אתה עכשיו, לא, אתה עכשיו בא. עכשיו אתה תבוא ותגיד לו לבד.